פרסום של הערב הזה, של השיעור הזה. אז זה היה כתוב שדווקא עכשיו, זוגיות וכולי, שבפרסום, בניסוח המקורי, זה היה בעיקר סימן השאלה. עם כל ההסברים למה הוא, או עם כל הקשיים, למה אולי, למה אולי דווקא לא עכשיו? למה זה אולי דווקא קשה? יש, שוב, תיארנו את זה דרך כל מיני קשיים אובייקטיביים, נקרא לזה. אולי, לא יודע אם לאובייקטיביים, קשיים טכניים. שתדבר עכשיו על זוגיות, עם הרבה הרבה מהאנשים כאן. הבעל שלהם מגויס, אם יש הרבה מתח, וכן, ואולי בחלק מהמקומות, בחלק מהזמן, הילדים בבית, גם אולי שהם הולכים למוסדות לימודים, אחר כך כשהם בבית, אולי כולם ישנים בממ"ד ביחד, הרבה הרבה, גם הרבה טרדה ודאגה וחוסר שוב הדעת, בזמן אולי באמת שכולם אמרנו שיש מישהו ש... נשים שבעליהן במילואים, אבל כן, הכל יוצא מלחמת מצווה, הכל יוצאים, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתו, וכל אחד מגויס ברמה כזאת או אחרת, אם זה מגויס אם הוא מגויס עם מדים, או אם הוא מגויס בלי מדים, אם מגויסים לשמירה מקומית, או לעזרה ולסיוע, ולכל הדברים הטובים והיפיפיים שבאמת רואים שעם ישראל מתגייס אליהם בימים האלה. ושוב, בימים אלה אולי, אני אגיד שזה זמן שיש יותר איומים, או שוב, אולי אפילו המילה איומים היא חריפה, אבל יותר קשיים. לעומת השגרה של חיי הבית, של חיי המשפחה. וממילא, שוב, אני יכול להגיד, ברגע שיש יותר קשיים, אני צריך לתת יותר תשומת לב, יותר צריך להיאבק על הדבר הזה, להיות מודעים, ולא לקחת דברים בפרופורציות הנכונות. אם זאת הייתה המחשבה, אם זה הראש, אז באמת, אז גם אולי צריך להגיד דברי חיזוק והתעוררות, כמה זה מאוד מאוד חשוב, וגם כל מיני אולי עצות פרקטיות, להיות יותר קשובים, לחיבה טובה, יותר תאום ציפיות, יותר הסברה, לנסות להיפטר משיחי דעת, כולנו כל היום רוצים להיות מעודכנים ולדעת מה קורה, למרות שגם אם אני לא יודע כל רגע מה קורה, ורק פעם בכמה זמן עדיין כנראה המערכה תצליח להתנהל בלעדיי, ובאמת לחפש, להגיד שאני צריך להקדיש יותר זמן לחזק את הבית, אז לחשוב איך לעשות את זה. אבל השאלה כאן היא יותר עמוקה, ולכן גם את השאלה שנציג, וגם אולי התשובות שנחפש יהיו קצת במקום היותר, יותר בשורש, נקרא לזה. אולי באמת זה לא הזמן. שוב, הקשיים הם לא רק טכניים. זמן של מלחמה, עוד פעם, להגיד את זה מכמה כיוונים, ונגיד את זה קודם כל בהכי חריף, בהכי בולט. רמב"ם, מלאכה מפורשת, שמישהו יוצא למלחמה, שוב, נתחיל עם מי שבחזית. נגיד, שוב, יכול לבוא ולהגיד, באמת יש קושי אובייקטיבי, מישהו נמצא בחזית, ו... אז בוא ניתן לו עצות, בוא ניתן לו עצות, בוא ניתן לו עצות, איך כשהם ישוחחו, השיחה תהיה איכותית, איך הוא להרגיש, איך שהוא מגיע אולי הביתה, חושב זה כבר אולי משהו אחר קצת, אבל איך השיחה תהיה איכותית ומקרבת וקשובה ונותנת כוח. כל אחד שיבין מה כנראה מעסיק כרגע את בן הזוג שלו, ויהיה רגיש, ומין שכל אחד נמתח כאן את קצה היכולת, אז הוא מצפה שהשני רק יקשיב להבין אותו, אבל זה הדדי. מי אפשר לתת כל נעצות, עצות טובות, הייתי מסתובבות עצות כאלה, באמת, ברוך השם.
אבל אפשר, עוד פעם, אפשר להגיד שזה לא כל כך פשוט. אולי לא זאת השאלה, איך למרות המרחק בכל זאת לשמור על הקשר הזוגי. הרי הרמב״ם אומר שכאשר חייל יוצא למלחמה, הוא אומר את זה מאוד מאוד חריף, את הלשון של הרמב״ם בפנים, מאחר שייכנס בקשרי, מפורסמת, מאחר שייכנס בקשרי המלחמה, יישען על מקווה ישראל ומושיעו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים נפשו בכפו, ולא יירא, ולא יפחד, בהלכות מאוד מאוד חשובות, שכל מי שיוצא לחזית, אומרים ברוך השם, רואים את התוקף ואת התחושה של החיילים של ייחוד השם, הם עושים מלחמה, ושהם לא יראים ולא מפחדים. אבל ממשיך הרמב״ם ולא יחשוב, לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זיכרונה מליבו, ביטוי מאוד מאוד חריף, ויפנה מכל דבר למלחמה. אומר הרמב״ם, כשהולכים להילחם, זוגיות עכשיו, התשובה היא לא, כרגע לא. כרגע צריך להסיח את הדעת. עד כדי מסיבות קצת אחרות, אבל מאוד מבטא את זה, ובחסידות לקחו את הביטוי הזה מאוד הלאה. כל היוצא למלחמת בית דוד, נותן גט כריתות לאשתו, וכעת הולך להילחם, נותן גט. הפשט כמובן זה שזה כדי להינצל מצרות של עיגון, והרבה דינים מפוסקים, גט על תנאי, גט לא על תנאי, אבל על מנת להחזיר, יש סוגיות גדולות, אבל בחסידות, מתקרבים בשבת כף חשוון, יום של הרבי הרש"ב, הקים את המחתנים, כשהוא הקים את הישיבה, אז הוא נתן לבחורים שיחה על כל היוצא למלחמת בית דוד, מחב"ד זה חיילי בית דוד, כל היוצא למלחמת בית דוד נותן גט כריתות לאשתו, נותן גט כריתות לעולם הזה. מתמסר למלחמה, כמו שהרמב״ם אומר, לגמרי. מוחה את הזיכרון מעלה, והדבר הזה, ואם זה הראש, אז מכאן אנחנו יכולים לגזור אולי גם הלאה. עוד פעם, אני הכל מציג את השאלה החזק, שזה לא קושי טכני. אם יש מלחמה, זו מלחמה. עכשיו עסוקים במשהו אחר. זה נכון, כשנמצאים במלחמה, זה צריך עיון. אפילו כשהבעל חוזר הביתה בחופשת מילואים, אנחנו יודעים שסיפור לא פשוט בזמן של מלחמה בתנ״ך, אבל זה חלק, הרבה דיונים בחז״ל והלאה. אוריה החיתי חוזר מהמלחמה, דוד המלך שולח אותו הביתה. אני אלך הביתה כשהחיילים בשדה מלחמה, גם מי שלא נמצא בפועל בשדה הקרב, מזדהה עם החברים שלו ששם. ועד כדי אפילו שאלה אמיתית בהלכה, לא שלא לא, לא ניכנס לדיון הלכתי, אבל אולי אפילו מי שהוא לא נמצא בחזית, לא אף אחד, המגויסות למערכה, אז החייל שנמצא בקשרי המלחמה, זה נמצא אותו בצורה הכי חריפה, אבל גם מי שלא נמצא, שוב, החתן מחדרו וכלה מחופתה, אולי הם לא הולכים לקשרי המלחמה, אולי הוא כן והיא לא, אולי גם היא כן, יש מכתב של הרבי הרייץ, בזמן של מלחמת השחרור, סמוך, לא מלחמת השחרור, סמוך, לפני קצת, יש איזה אדר תשנחית, יש איזה חימום. או ראשית, הכנה למלחמה, ראשית המלחמה, עכשיו לא המלחמה, התקופה שהייתה כאן, והוא אומר שלמרות שמי שגרם למצב הלא פשוט, המצב המר, וזה העיוות רוחני ומוסרי, כואב, אבל אחרי שקצרי הריאות גרמו למצב הזה, אז חובה על כל אחד ואחת מבני ובנות ישראל להשתתף במאמץ ההגנה. הזכרנו את זה בחוברת נפלאות שבוע שעבר, על המחויבות של כולם להתגייס לעזרת ישראל מיד צר. כל אחד בחזית שלו, כל אחד בחזית שצריכים אותו, אבל כולם מגויסים. אז לא רק מי שנכנס בקשרי המלחמה, ואז באמת ימחה זיכרונה מליבו, אפשר להגיד את האנשים,
גם האיש וגם האישה, כל אחד מגויס למערכה שלו. גם המערכה הזאת היא בחוץ, לפעמים המערכה הזאת היא בבית, לפעמים היא גם וגם. אבל אולי, ואז אולי באמת, כל אחד קצת משיח, אולי לא, באמת אולי ראוי, להשיח קצת את הדעת מהזוגיות, שוב, עד לשאלה, שאלה הלכתית אפילו, שאלתה, לא, לא פסקים הלכה, לא מחווים דעה, שאפילו כתוב שבשנות רעבון או בעת צרה, כתוב בשולחן ערוך, לא תשמיש המיטה. אני אומר, בלי לחוות דעה, ככה, מפוסקי הלכה, ממש מה שלא נמצאים במצב הזה, אבל אלה צריך סוג של דברים שלפעמים חומרה בהם, או ידעו בהם, זה מביא לדברים פחות טובים. אבל אני לא מדבר כרגע על ההלכה, אלא על הרוח. זאת אומרת שיכול להיות באמת, שזמן של מלחמה הוא זמן שפחות מיועד, פחות צריך להקדיש אותו לקשר הזוגי. כמובן שלא היינו מתכנסים כאן לדבר על זוגיות בזמן מלחמה, אם זאת הייתה המסקנה. אבל צריך להבין טוב את השאלה הזאת, או נגיד אפילו, לא רק השאלה, זה שאנשים מרגישים שיש להם פחות פניות אולי לקשר, ולכן צריך לעורר וצריך לחזק וצריך להשקיע וצריך להתאמץ, כמו שננסה בכל זאת להסביר למה, אבל זה לא בא רק מאיזה טרדות החיים. זה בא גם מאיזה מקום פנימי שבן אדם שואל את עצמו. אולי זה לא הזמן. לא רק כאילו ששואל את עצמו, ואולי גם עונה לעצמו, שכתוב ככה וכתוב ככה, ועשית הרמב"ם הזה, ואת הגמרא שלא יוצא למלחמת בית דוד, ואת הדיון ההלכתי על קיום של מצוות עונה בזמן הזה. אז אולי אם אני משקיע בבית, אני קצת מועל בתפקיד שלי, ואפילו אם אין לי בדיוק תפקיד שזה פוגע בו שם, נגיד באמת אם מישהו בתנופת המלחמה, אז באמת אולי הוא ימעל בתפקידו אם הוא יעשה כל דבר אחר, שוב, כולל אפילו לחשוב באשתו ובניו, ימחה זיכרונם מליבו כלשון הרמב״ם. אבל יכול להיות אפילו שוב, שאם אני לא בא במצב כזה של לחימה, אבל אני צריך להזדהות עם הכלל ישראל, להזדהות עם הציבור, להזדהות עם הצער. אני חושב שממש שהאחים שלי על פני השדה, ואני אלך לביתי ורחץ את רגליי ואוכל, כאילו, יש באמת איזו נקודה של קושי אמיתית, פנימית, בתקופה הזאת. בשביל לחדד טיפה את השאלה, ומתוך זה להגיע לתשובה, אני אגיד שבאמת הדבר הזה הוא מאוד מאוד נדיר, לבוא ולהגיד שוב על הלשון החריפה הזאת של הרמב״ם, של ימחה זיכרונה מליבו, לא יחשוב, לא באשתו ולא בניו, ימחה זיכרונה מליבו, ויפנה כל, יפנה, יהיה פנוי כל כולו למלחמה, הוא קיצוני מאוד. בדרך כלל, הפוך, בן אדם צריך שיהיו, לא להשיח את הדעת, יש ביטוי של הבעל שם טוב, שצריך, שיואב את אשתו כמו את התפילין. ובתפילין יש דין שאסור להסיח את הדעת מהם. שזה משהו שצריך כל הזמן, גם כשלא, אם כל אחד נמצא בענייניו, אבל צריך שיהיה בראש וגם בלב, כמו התפילין, תפילין של ראש ותפילין של יד, שהם כנגד הלב, על לבביך. כל הזמן, הזיכרון, האיש צריך לחשוב על אשתו, פשוט הדדי. ולבוא ולהגיד שיש איזשהו זמן שצריך להסיח הדעת, זה חידוש גדול. זה דבר שהוא באמת צריך, צריך התבוננות, צריך עיון. וכשהאב מתייחס לזה ביין משמח, הוא אומר שיש שני זמנים כאלה.
שיש בעצם שני זמנים שצריך בהם סך הדעת. אסור לבן, אסור להסיח את הדעת מן הזוג, כמו תפילין. זאת אומרת, אבל בכל זאת, ומעריך בזה, אומר, בכל זאת יש שני זמנים שהם יוצאי דופן. זמן אחד אמרנו כעת באריכות גדולה, הזמן של, של המלחמה. והוא באמת שוב אירוע חריג, אירוע נדיר, ברוך השם, יש מלחמה, ברוך השם שזה אירוע חריג, השם, השם עוז לעמו ייתן, ומתוך כך השם יברך את עמו בשלום. אבל בעצם כל יום, פעמיים אפילו בכל יום, יש זמן מאוד מאוד קצר שצריך להסיח את הדעת. מתי? בקריאת שמע. כשאנחנו קוראים, זה כתוב שצריך ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. וכשאדמו"ר הזקן מסביר בתניא את, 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 את הדבר הזה, אז הוא מדבר על ה... על... הוא אומר שבכל... שהוא מביא את מאמר חז"ל, ש... ש... שהוא אמר, ויהיה יצירה ויעמוד אלו אישה ובנים, שהשם עשה בטבע שהלב של בן אדם קשור במשפחה, באשתו ובילדים, ואז הוא אומר שעיקר קריאת שמע לקיים בכל לבביך וכו', בשני יצריך, דהיינו לעמוד נגד כל מונע מאהבת השם, ולבביך הן האישה וילדיך, שלבבו של אדם קשורה בהן בטבעו. ולכן בכל נפשך ובכל מאודיך, וממשיך אדמו"ר הזקן, דבר על הצמצומים שצריך לעשות בנפש, שכעת אני מוסר את עצמי רק לקדוש ברוך הוא. יש קשר בין קריאת שמע לזמן של מלחמה, כשהכהן הגדול, לא הכהן הגדול, הכהן משוח מלחמה, מדבר עם העם לפני שיוצאים למערכה, אז הוא אומר, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה, וחז"ל דורשים, רש"י מביא, אפילו אין בכם אלא זכות זו של קריאת שמע בלבד, כדאי אתם שיושיע אתכם, לזה רומזים בשמע ישראל. החוויה של ייחוד השם הוא עושה מלחמה, ייחוד השם זה מצוות ייחוד השם זה קריאת שמע. יש משהו, זמן שבו בן אדם מגיע לאיזשהו מיצוי של מסירות נפש, ואז הוא אומר, אני מסיח את הדעת מהכל, אני שוכח את הדעת מהכל, ומה זה הכל? זה מה שהכי הכי חשוב לי, מה שהכי הכי יקר לי, זה אשתו ובנה. אבל גם אותו רגע של מסירות נפש, כל יום, בוקר וערב בקריאת שמע, וגם לפעמים זמנים, תקופה של מסירות נפש, כמו זמן של מלחמה, זמן שישוב שיש סך הדעת מהקשר, סך הדעת מהזוגיות. זה גם זמן של של נשתמש בשני ביטויים בשביל הדבר הזה, גם רצו ושוב. שאולי זה הביטוי שיותר קל להבין אותו בהקשר של קריאת שמע, בהקשר היומיומי. ודאי קריאת שמע וכל התפילה, הצלות, השעת קרב, יש אפילו קושייה כזאת, והרבי מתייחס אליה במכתבים שלו, על שאנשים שואלים, אם יש מחיצה, אם זה פוגע במחיצה בבית כנסת, זה אפליה, זה הדרה, זה פגיעה בזכויות אנשים, והרבי אומר, איך אפשר להגיד כזה דבר? אז הפוך. המחיצה בבית כנסת היא בגלל שבזמן של התפילה, אני צריך להיות שקוע בתפילה ולא במוקרס דברים אחרים, דברים טובים, לא דברים לא טובים. הוא מביא את ההלכה, שכשנמצאים בבית כנסת, לא מנשקים, אסור לנשק את ה... בנם לא מנשק את הילדים שלו בבית כנסת. למה? כי בית כנסת זה זמן שכל התשומת הלב והקשב והריכוז והאהבה מופנים אל הקדוש ברוך הוא. וכל דבר אחר, ככל שהוא יותר משמעותי לי, ככל שהוא יותר נוגע לי, הוא יותר עלול להסיח את דעתי, ואני צריך כרגע להסיח את דעתי ממנו, להסיח את דעתי רק כלפי שמיה. אז ודאי שלא נחשוב שמי שהולך להתפלל ומסיח את דעתו מכל המשפחה, בזמן הזה, כדאי שהוא גם מתפלל להם וזוכר אותם, ושראשי תיבות ידועים, כי כתוב בכוונות, שאומרים, השם עדני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך, עדני שפתי תפתח, ופי ראשי תיבות אשתו, שאז כל אחד צריך לשוב אל אשתו, להתפלל עליה. אבל בפועל יש, כעת מרוכז בתפילה, ודאי אף אחד לא יחשוב שזה בשביל להתנתק מהבית, או בשביל להתנתק מהתפילה, במובן המוחלט. אני אומר, שוב, כמו שאמרנו, בסוף השוב.
הרצו כלפי שמיה, הרצו בלחשוב רק על הקדוש ברוך הוא, זה משהו שהוא לצורך של שוב. מהתפילה הולכים לבית הכנסת, סליחה, מבית הכנסת לבית המדרש, ואחר כך נהג בהם מנהג דרך ארץ, והכל הוא בשביל שוב לתוך המציאות בצורה מתוקנת ושלמה ואכפתית. שמביאה מטען חדש של אור אלוקי, עוד פעם של מודעות של ייחוד השם, שצריכה להופיע, כן, נשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, צריך להופיע בתוך הגימטריה הידועה שהרב תמיד אומר, שלושה אחד במעשה בראשית, יום אחד, מקום אחד, ובשר אחד, התכלית, ודבק באשתו ואלו בשר אחד, ושלושת אלה בגימטריה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, סליחה, שאר כסות עונה, גימטריה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שזה כל המחויבויות של האיש של אשתו ולאשתו, זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה ודאי בא משם. אז זה אפשר כל זה רצו ושוב, ואפילו, כן, מישהו יוצא למלחמה, והוא מסיח את הדעת, והוא שוכח את הכל. איך קוראים לו? קוראים לו יוצא צבא. מה זה צבא? שצבא זה יוצא ובא. הוא יוצא לקרב, ואחר כך הוא בא מהקרב, בעזרת השם, הטור ניצחון, הטור תהילה, עשה את על ייחוד השם, הוא עשה מלחמה וניצח, ודידה נוצח. והניצחון הזה הוא בשביל שהוא יחזור לביתו. בני גד ובני מנשה, עושים, בנו לכם בתים את אפכם וגדרות לצונאיכם, ואז החלוצים, הם יוצאים למלחמה, והכל בשביל לחזור הביתה, לנחלה, לירושה. זאת אומרת, הפשט, שוב, מי שיוצא למלחמה, הוא לא נלחם בשביל להילחם, הוא נלחם בשביל להבטיח את הבית, שכל המלחמה היא בשביל שלום בית, הוא נלחם על שלום הבית, שלום הבית שוב, בשביל האישה, בשביל הילדים, בשביל כל עם ישראל. ממילא שוב, התנועה כאן היא רצו ושוב. אפשר להשתמש בעוד ביטוי, שוב, רצו ושוב אולי יותר מתאים לקריאת שמע, שיותר מוכרח שזה תנועה של רצו, מתפללים, קוראים קריאת שמע פעמיים בכל יום, בשביל להחזיק, לפעול על כל היום אחר כך. אבל יש עוד ביטוי שאפשר להשתמש בו, שמאמר חז"ל, לימוד תורה, פעמים שביטולה של תורה זהו קיומה. בן אדם צריך ללמוד תורה כל היום, והגיד תבוא יומם ולילה, לא להסיח את הדעת מלימוד התורה. אבל חז"ל אומרים שפעמים ביטולה של תורה זהו קיומה. בשביל שיהיה קשר אמיתי לתורה, אז בן אדם לפעמים צריך לנוח, לפעמים צריך לעסוק במשהו אחר, לעסוק בפרנסתו, או לעסוק בתפילה, בכל מיני, או בדרך ארץ, בשביל שלימוד התורה יהיה כי דווי למהווה. וגם כאן, שוב, כשאני חושב קריאת שמע, אני יותר חושב על רצו, כשאני חושב על מלחמה, אולי אני יותר חושב על, כשהרמב"ם מתאר את זה מאוד מאוד, מאוד רצו, מאוד, מאוד דרמטי, ידע של ייחוד השם עושה מלחמה, מאוד תנועה כפשוטו של רצו ושל מסירות נפש לקידוש השם, אבל פשוטה, כעת אני אוהב להיות אזרח ואבא נחמד, בעל אוהב ואבא טוב, ואיש של שלווה ונחת, אבל בשביל שהדבר הזה יוכל להתקיים כדבר אלה מעבר, אני צריך עכשיו לחגור כלי מלחמה ולצאת להילחם, ועוד פעם, כשאני להילחם כפשוטו, או להילחם בכל אחד בזירה שהוא צריך להילחם, אבל אני צריך כעת לבטל את הקשר הרגיל בשביל, לטובת קיומו, לטובת זה שהוא יתאפשר, לטובת זה שהחיים יתאפשרו, לטובת זה שבאמת יהיה טוב ושלום. במובן הזה, החוויה הפשוטה, שאוהבים להגיד, הוא נלחם על החיים, הוא נלחם על הבית, הוא זוכר, כן, המפקד יגיד לחיילים שלפני יצא לקרב, צריך יהיו לפי הרמב"ם הזה, אבל הרבה פעמים שומעים, שתזכרו מי שנמצא בעורף, אנחנו נלחמים בשבילנו, נלחמים בשביל המשפחות שלנו, בשביל ההורים והאחים והילדים, והנשים והילדים,
ודאי יש קשר פנימי שסך הדעת בחיצוניות, אבל זריקה פשוטה שהכל בשביל זה. כל המלחמה היא בשביל העת מלחמה ובשביל העת שלום. הריחוק הוא בשביל הקירוב. זה התחלה של לחשוב על זה, שהשאלה היא שאלה אמיתית. והתשובה הראשונה היא שנכון, שזה, וגם זה צריך לתת את הדעת. הריחוק הוא לא, יש מי שנהיה כאן מצוברח מהריחוק ומהגיוס מהמתח בצורה חיצונית, מרגיש שיש ריחוק. ותזכור שכל הריחוק הזה הוא לצורך קירוב, הוא ביטולה זהו קיומה, הוא רצון בשביל שוב. אבל יותר בעומק מהדבר הזה, שוב, זה לא רק בשביל השוב, אני כעת מדבר פחות על קריאת שמע, ויותר על המלחמה. הקשר, גם אם יש לסך הדעת, הקשר קיים במה שנקרא, קצת מושגים עמוקים, של של חסידות, קשר קיים במה שנקרא העלם שאינו במציאות. טיפה, גם אפילו האמירה שאמרנו קודם, שבני זוג לא מסיחים את הדעת אחד מהשני. שאני אומר, מה זאת אומרת? זה זמן שנמצאים ביחד, בלי, באמת בלי הפרעות, בלי הסחות הדעת, ומקדישים לגמרי את הדעת אחד לשני. זמנים יותר משפחתיים, מכל מיני סוגים. אבל יש זמנים, יכול, אצל, כן, אחרי שמקיימים נקי אלה ביתו שנה אחת, וכן, לא יעבור עליו לכל דבר, נקי אלה ביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח, שאז אולי באמת בפועל הרבה הרבה מהזמן נמצאים ביחד, מדברים ביחד וחושבים אחד על השני, ככל שהחיים נהיים יותר מתקדמים, יותר מרוץ, יש יותר עיסוקים עם הילדים, שאני אגיד שהילדים זה המימוש של הביחד, זה לא ממש הסחת דעת, אבל זה אנשים שעבודה ועבודה ובית והרבה הרבה עיסוקים וטרדות. האם כל הזמן באמת הדעת נתונה אחד על השני? צריך שזה יהיה ככה. זה להגיד, לא מסכים את הדעת. אבל אם זה כל הזמן בגילוי, האם זה כל הזמן צף בקדמת התודעה, לא תמיד. זה נמצא בהלם. איזה הלם? בלשון אחרת, זה הלם שישנו במציאות. תמיד יש נקודה חמה בלב. שרגיד שאני, אפשר, אני יכול, ש... האם חשבת רגע על אשתך? האם חשבת רגע בעלך? לא, הייתי עסוק במשהו, אבל... אז מה, זכרו נמחה מלבך? מה פתאום? אני חושב עליו, אני קשור אליו. אני אוהב אותו, הוא בראש שלי כל הזמן, כל דבר מזכיר לי, כל דבר קשור. זה נקרא העלם שישנו במציאות. זה משהו שהוא נמצא, הוא לא בולט החוצה, לא רואים אותו. עכשיו, שיושבים ביחד, שעל זה מדברים, שבזה עסוקים, אז זה נמצא בגילוי. ויש זמנים שזה נמצא בהעלם, אבל העלם הזה הוא העלם שישנו במציאות, הוא העלם שהוא קיים. הוא מורגש, אם תשאל האם... שים יד על הלב, אתה מרגיש את החום של אהבה? כן, אני מרגיש. אבל זמנים שיש ביטוי כזה כמו של הרם, של ממחה זכרה מליבו, ואם זה גם נמצא. אז כאן יש מושג בחסידות שנקרא אלם שאינו במציאות. אלם שישנו במציאות, זה קו המשלים בחסידות, המשל אולי הכי מבטא, המשל העיקרי, זה... המציאות של אש בתוך גחלת, לעומת המציאות של אש בתוך אבן צור. ובתוך גחלת, אם יש גחלת, אומרת, אם הגחלת יש שלהבת שיצאת מנפש, היא אדומה, יש כאן אש גלויה, זה לא העלם, רואים את האש. אבל אם גחלת היא שחורה, יכול להיות שאני גם אישי חמה, בתוכה עדיין יש אש. ולכן גם יש לזה ביטוי, אפשר גם לחבות את האש הזאת. אם אני אקח את הגחלת ואני זרוק אותה למים, ותכבה. אבל של החקירה, האם בתוך אבן צור יש אש?
צריך להיות שיש שם אש, אני יודע שיש שם אש, אם אני נותן מכה חזקה, יוצאת אש החוצה. זאת אומרת שיש שם אש, בפוטנציאל. בתוך הגחלת היא בפוטנציאל, לא רואים אותה עכשיו. אם אני אנשוף חזק, אם אני אלבה אותה, אז יראו אש. עכשיו אין אש, היא באלה. גם באבן צור, יש אש הקלורי, אם אתה נותן מכה חזקה, היא תצא. פחות יש הבדל, כל אחד מבין שיש הבדל. בתוך האבן צור יש אש או אין אש? אמרנו שברור שאין. אני אכניס, אם אני אדחוף את, אדחוף את האצבע לתוך הגחלת, אני אכתוב קביעה. אם אני אכתוב את האבן צור ברגע, אין אש. אם אני עכשיו מנקח את הגחלת וזרוק אותה למים, ישמעו ותכבה האש. אם אני זרוק את האבן צור למים, לא יקרה כלום, וגם באמת לא יקרה כלום. אני אוציא אותה, אני אתן מכה, יוצא אש. כי האש נמצאת באבן צור באלם שאינו במציאות. זה משהו, יש משהו שהוא גלוי, יש משהו שהוא לא גלוי, אבל הוא נמצא, ויש משהו שהוא לא גלוי, וגם לא נמצא. כשהוא באלם הוא לא נמצא. אבל הוא יצא משם, הוא יצא משם, הוא שם. עכשיו, במובן מסוים הוא שם בצורה יותר חזקה, יותר יציבה, יותר נצחית, מאיך שזה נמצא בתוך אבן צור, כי אי אפשר לחוות את זה. יש משהו יותר נצחי בקיום של זה, של האלם שלו במציאות. וכאן שוב, כשהרב מביא את זה, יין משמח, מישהו שאל בצ'אט איפה, יין משמח, חלק ב', שער שלישי, דבר שנקראת היסח הדעת. הקשר בין האיש והאישה, המיקום של האישה אצל אותו חייל שעכשיו מסיח את דעתו ומוחה, כן, מוחה את, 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 מוחה את זכרה מליבו. לא חושב, ואדרבה, מוחה את זכרה מליבו. עדיין אשתו, גם ילדים, נמצאים בעומק הדעת שלו, בהלם שאינו במציאות, ולא רק שהם נמצאים שם, כשאני יכול להגיד, זה נמצא, אני אחזור לזה, לא שכחתי, כמו רצוף ושוב. אבל זה הרבה יותר מקום מזה. זה נמצא בהלם שאינו במציאות, בנקודה הכי גבוהה בנפש, בנקודה הכי גבוהה של העל מודע, שהיא הנקודה שנותנת את התוקף, היא פועלת בתוך המציאות. אני חושב שוב, עם האיש מסיח את דעתו, אשתו, לומד רמב״ם, אין לו ברירה. מה האישה עושה? נגיד שהיא מסיחה, אז... אני אגיד שהיא משיחה את דעתה מבעלה, היא עכשיו עסוקה בבית, אין לה עזרה, צריכה להיות 100% מורכז בבית. לא נשמע, גם לא כתוב, גם לא נשמע כל כך מציאותי, לא נשמע כל כך הגיוני, היא מאוד מאוד דואגת, מן הסתם. אז מה היא כן עושה? היא מתפללת. היא מתפללת על בעלה, אבל איך היא מתפללת? אז עוד פעם, אני יכול לבוא, אני יכול להגיד שגם אצלה בחזית של... יש איזה סך הדעת, סך הדעת ממה? סך הדעת מהחיצוניות נקרא לזה. מתי הוא יבוא הביתה, מתי הוא יעזור, מתי הוא ייתן חיבוק? אני לא יודעת, ואני גם לא חושבת על זה עכשיו. אני מוקד בתפקיד, אני מתפללת, באמת שיחזור, לא משנה מתי, שיחזור בריא ושלם וחי, חי ובריא ושלם. אבל גם כאן אפשר בוא להגיד שהאישה, האשת חיל, בעלה הוא חייל, אז היא אשת חיל, היא מסיחה את הדעת, כגיד, האם היא עומדת ומפרישה חלה ומתפללת, או עושה כל דבר ותוך כדי מתפללת שבעלי יקבל חופשה ויחזור מהר הביתה, או שיפצע בזרת של הרגל וישלחו אותו אחור בבית, זה לא להתחבר אליו. החיבור האמיתי ששוב, שהוא קצת תסך הדעת, זה לחשוב שבעלי עכשיו על ייחוד הדעת עושה מלחמה, ולהתפלל שהוא לא יחשוב עליי עכשיו, לא יחשוב על הילדים, ויעשה את המלחמה על ייחוד השם, בשביל זה הוא שם, ילחם וינצח, ויחזור כמובן, בריא ושלם, הוא לא יירא ולא יפחד, וגם אני לא יירא ולא יפחד, כשאני חושבת עליו. כי הדאגה שלי, יושב בחזית, ושהוא לא ירא ולא פחד, אבל אוי ואבוי בבית מפחדים, הוא גם לא צריך להגיד ככה.
נגיד שגם אני לא אירא ולא אפחד, ואני מתפללת על התפילות של גבורה ושל ניצחון. עוד פעם, ניצחון אומר שלא נפקד ממנו איש, שכולם חוזרים חיים וקיימים, אבל נכונות של מסירות נפש. כשהאישה נמצאת במקום הזה, בטח אם זה גילוי, אפילו אם זה לא בגילוי, האישה שנמצאת בעל מודע של האיש, זאת האישה שנמצאת שם. זאת אומרת, הוא מרגיש שהוא מקבל את כל הכוח שלו להילחם, את כל הכוח שלו לחזית, מהעורף. שוב, זה כמובן, זה יכול להיות הדדי, שאת כל הכוח של האישה לחזית שבה היא נמצאת, היא מקבלת מהעורף או מהמקום שבו האיש נמצא. הנקודה, המקום הכי גבוה בנפש, זה רישא דלא ידע ולא התיידע. זה המקום שאין בו מודעות. זה המקום של היסח הדעת הגמור. זה גם המקום של האמונה. והאמונה זה המקום של כריתת הברית, של האמון בין האיש ואשתו. שכל אחד שומר אמונים לשני, וכשמגיעים לנקודה הזאת, אז באמת נמצאים מאוד מאוד ביחד. זאת אומרת, שהאישה נמצאת בתוך כל הפעולות של האיש, של האיש דרכו לכבוש, והאיש נמצא לגמרי עם אשתו, במקום של החוסר, אותו תחושת שליחות שיש לו, היא נתנת לו, וגם מקבלת ממנו במקומות הכי עמוקים שעוזרים בתוך החזית. אז זה לדבר על זה כמו שזה בשורש, עוד לפני שאנחנו מדברים על המימוש של זה. ודאי זה המקום שבו נמצאים במודעות טבעית, וכשמדברים על זה, זה מחזק את זה, אותם זוגות שהבעל נמצא בחזית, בחזית המלחמה, והאישה נמצאת בחזית בבית. אבל מאותו מקום אפשר, ושם זה נמצא כמעט רק שם, זה נמצא במקום הזה של האמונה, צריך לזכור את זה, צריך להתחיות מזה, צריך לזכור שהקשר הזה נמצא במקום הכי גבוה, ומלא כל אחד מבני הזוג נותן כוח לשני, מקבל כוח מהשני, להיות בתוך המקום הזה בנפש. אבל שוב, אצל מי שבפועל זה המצב שלו, אז השוב אחר כך, עוד רגע נדבר עליו טיפה, אולי נתחיל דווקא ממנו, מה השוב הזה מאפשר? השוב הזה מאפשר, עכשיו נגיד את זה אחד, ואחר כך נגיד את זה ככה יותר מתורגם. השוב הזה מאפשר, או הרצו מאפשר שהשוב אחר כך יהיה, קדש עצמך במותר לך, זה נכון גם לקריאת שמה, וגם למלחמה. זה מגיע לאיזשהו מקום של הסחת דעת מכל הממדים החיצוניים של הקשר, והתעצמות עם הממד הכי פנימי, אז כשחוזרים לתוך המציאות, ושנותנים עיניים כפשוטו אחד בשני, שהופכים את הסחת הדעת מהכל, אז עושים את זה הרבה יותר עמוק, הרבה יותר נכון, הרבה יותר ממוקד, גם אפילו כזה בצורה חריפה, אגיד, אותו אחד שיכול להסיח את הדעת לגמרי מהבית, כשהוא נמצא במלחמה, יכול גם להסיח את הדעת לגמרי מהמלחמה כשהוא נמצא בבית, עם אותם כוחות נפש. זה קצת, להגיד את זה צריך הרבה, זה עוד נושא, זה עוד סוגיה. אבל לא מדבר עליה באותו קר שלי, אני שמח במקום אחר. אבל ודאי, שוב, אמרנו, נגיד את זה טיפה יותר, יש קושי, יש מצב, יש לחץ, יש איומים, יש דאגות, יש חדשות, ובאדם יכול להסיח את הדעת מהבית, אבל יש גם מקום שזה עושה פעולה הפוכה, בנפש, בפנים. פתאום כל השטויות לא חשובות, מה הכי חשוב? שכולם ביחד, אדם שומע על דברים מבילים, את הרעיון שקרו ביישובים, סביב עזה, כל המשפחה כאן, כולנו ביחד, כולם בסדר. פתאום יש פרופורציות, שיש משהו שהוא חשוב. מה שחשוב זה הבית, זה המשפחה, זה הזוגיות, זה הילדים. אז באותו אופן, ויותר חד, מכיוון שהקשר שלנו הוא קשר
עמוק, הוא קשר של אמון, של אמונה, שוב, קשר שנוגע למקומות של מסירות נפש ממש, אז הוא לובש אחר כך פנים חדשות, פנים מאוד עמוקות ומאוד משמעותיות. שוב, כל זה קצת, דיברנו ממש ממש על המלחמה, ואז באותו מקום אני יכול גם לבוא ולהגיד, גם אם מישהו יחשוב שלהלכה, זה זמנים שיש פחות מקום לקשר של אישות בין איש ואשתו, אבל זה מתוך ההזדהות עם הכלל ישראל, זה מתוך ההזדהות המשותפת. צריך להיות לגמרי רצון הדדי והסכמה הדדית, מתוך הזדהות, וממילא זה חושף את צלע הקיום, נקרא לזה, של הבית, של שלום הבית, ומעניק הרבה יותר יציבות לבית. עוד פעם, אני מדורקת ברמת בנקודה הזאת, ברמת תיאוריה בהלכה, לכאורה, בפשטות, כששואלים, ישאלו רב פוסק, אז נגיד שאין, אין, אין איסור למצוות עונה בזמן הזה, ואם אין איסור אז יש חיוב, חיוב של עונה, לא נכנס כרגע לסוגיה ההלכתית, אני מדבר על המקום שאפשר ללמוד ממנו, שהבית שלנו, לא רק הבית שלנו, וכשאנחנו נמצאים בו ביחד, אנחנו לא שוכחים את מה שמסביב, אנחנו מבטאים את מה שמסביב, מבטאים את העולם. ועכשיו, את הנקודה הזאת, אני רוצה ללכת צעד קדימה ולהרחיב אותה. שוב, עד עכשיו דיברנו על איך, כן, פתחנו בעצם בלמה לא זוגיות בזמן הזה, לא טכנית, מהותית. הסברנו שהלא הזה הוא בעצם, כן, לעשות שלא כן עבדי משה, הוא לא שהופך לכן, הוא רצו שהוא הופך לשור, הוא יציאה לצורך ביאה, הוא פעמים שביטולה של תורה זהו קיומה, ועד רבה. אז השוב, ולבוא חזרה הביתה, והקיום אחר כך הוא הרבה יותר עמוק ואמיתי, כי בעצם גם בזמן הזה של הרצו, ושל היציאה למלחמה, ושל היסח הדעת, היסח הדעת אומר, הקשר שלנו עכשיו הוא לא בדעת, הוא למעלה מטעם בדעת, הוא בראש עד לא ידע ולא תדע, הוא בתשתית של הקיום, וממילא הוא קשר הרבה יותר חזק. אני רוצה כעת לקחת את כל זה, ובאמת, זה יתבטא בשוב, אני רוצה לקחת את זה עוד, יש מי שכבר עכשיו נמצא בשוב, שוב, או חייל שחוזר הביתה מחופשה, או בני זוג שמגויסים ועסוקים כל הדברים, ונפגשים, לא יודע, אולי בשבת, אולי לא בשבת, שגם פיקוח נפש דוחה שבת, הרבה חברים משבת שמחת תורה בבוקר, שהבנתי שמצב פיקוח נפש, קיבל טלפון, לא ראיתי את הבית, אבל באותו מקום שכן רואים את הבית או אפשר לראים טלפון, יש גם את המקומות של השוב, ובוודאי שיש אנשים שהמגויסות שלהם כרגע היא אחרת, הם בבית עד הבא, באותו מקום שבו צריך לא לתת לחיצוניות של המציאות, לערער את השגרה ואת היציבות של ילדים בבית, הם צריכים להרגיש זמן של פחד, הם צריכים להרגיש חיבור, וגם אם אנחנו נדבר איתם עכשיו על עקדת יצחק, כמו שדיברנו, וכשאחר שלו אתם גם נדבר על לגלות את החוסן הפנימי של עם ישראל, זה מתוך חיבור, וזה מתוך אהבה, וזה מתוך הבית שמשקיע את הזמן בעבודה הזאת. יש גם את הזמנים האלה של החיבור, ואז אני יכול לשאול את זה קצת אחרת. שכנעת אותי, שלפי, כנראה לפי פסיקת ההלכה השגורה, צריך, מי שנמצא בבית, אז שומרים על שגרת בית עם כל המובנים של המשפחה. אבל איך חושבים על שלום בית בזמן הזה? עוד פעם, אני קצת, אני מטריד אותי. אני יושב בבית ונהנה מהמשפחה שלי כשמישהו אחר בחזית, כשמישהו אחר רחמנא ליצלן קובר את מי שנרצח, או דואג לילדים או לבן הזוג, או להורים הולכים שנמצאים חטופים. בעזה, או דואג למישהו שנפצע הרבה, נותן חיים למוות, או דואג למי שנמצא עכשיו במלחמה, איך אני יכול כאילו לשמור על איזה שגרת בית? ואז צריך להיות עוד מכוונות, להבין שהבית שלי הוא אף פעם לא עניין באמת באמת פרטי, שבאמת כל מה שקורה בבית, זה לשם ייחוד קודשו בריחו ושכינתי. בייחוד קודשו בריחו ושכינתי, או משכנת שבונה אחד מכבוד השם, שזה הרבה ביטויים בחז"ל, אבל הבניין של שאני יכול להשתמש במילים יותר ישנות יותר, או יותר מודרניות, החוסן הלאומי שלנו, התוקף, המקום שבו נותן, שנותן את העוצמה לכל מה שקורה, זה הבית. וכמה שהבית יותר חם וחי וחזק ויציב ואוהב, זה נותן כוח ושמחה לכולם, אפילו ברמה אסור לדאוג בזמן מלחמה, אסור לדאוג ולירה, ואסור גם אם נופלים קורבנות, אסור לתת לזה, זה שובר את הלב.
זאת אומרת, לזה לערער את התוקף שצריך להיות במלחמה, צריך להיות שהכל הוא בשביל משהו טוב ונכון וחזק ובריא ושמח, והמשהו הזה הוא הבית. ואם אני לא בחזית, אז אני בחזית הזאת, אני צריך להחזיק אותו. אז אני צריך לדעת את הדבר הזה. אני חושב, להיות במודעות הזאת שכל ניצחון בתוך הבית, כל חיזוק של תוך הבית, הוא באמת בשם כל ישראל, הוא באמת לנצח. ואז, שהדבר הזה, אני רוצה להגיד עוד שני ביטויים של הדבר הזה. שקצת, כשזה כוונה, כמו שקדמנו בהתחלה, וכמו ששם לב, כמעט לא דיברנו פרקטיקה. גם אולי בניגוד להבטחות של הפרסומת בהתחלה. אני מדבר על המכוונות הנפשית שממנה, כמו הרבה פעמים בתורת הנפש, לכוון נכון את השורש, ומלאכה כך צריך לרדת את זה טוב לפרטים, אבל דברים מתחילים מהנקודה הפנימית. אני רוצה שוב לדבר על כוונה, שכוונה, כן, שתי כוונות, או כוונה אחת עם שני ביטויים. גם בשכינה ביניהם, גם ביין משמח, יש מהלך שהבית היהודי הוא בנוי, כשמסתכלים ברמב״ם, בהלכות אישות, הוא מדבר על שלוש מצוות, הוא מדבר על ארבע, כי לאחד שעשה ולא תעשה, אבל יש קידושין, שיש לזה גם את המצווה של קידושין וגם את האיסור של קידושין, מצוות עונה. ומצוות פרו ורבו, והרמב״ם, למדנות בעניין הזה, אבל שזה מצוות שהן רצף של מצוות. יש מצוות פרו ורבו, אבל של פרו ורבו צריך לקיים מצוות עונה, ואת מצוות עונה אפשר לקיים בלי קידושין. אז זה מין רצף של שלוש מצוות שמכוונות למטרה אחת, ליעד אחד, של להעמיד דורות, להעמיד ילדים. כשאני מסתכל על המצוות האלה, כשאנחנו מדברים כאן על זוגיות בזמן של מלחמה, אז אני יכול ללכת ל... די, השאלה שלי, הקושייה שלי, גם בפשט, גם בהלכה, היא על האמצע. אז ודאי שיש מצוות פריאה ורבייה, ואפילו שכתוב שאסור לשמש מיטתו בשני רעבון בזמן של צרה, אז כתוב שזה רק משכן כבר פריאה ורבייה. ואני חושב כמעט עד רבה, אפילו באינסטינקט הטבעי, וזה ודאי נכון גם, זה אינסטינקט אמיתי, כן, שתופעה של בייבי בום, שדווקא אחרי מלחמה נולדים הרבה הרבה ילדים, כי אנשים פתאום מרגישים את היוקר של החיים, את החשיבות של החיים, את מה שחשוב באמת, רוצים גם אולי למלא את המקום של הנופלים, שזה גם דברים שם כתובים. הרבי דיבר הרבה אחרי השואה, זה שצריך להעמיד עכשיו משפחות מבורכות וגדולות, כדי למלא את המקום של הנופלים. התוצאה של הלידה, כל אחד מבין שזה לא, זה סתירה. מלחמה היא על החיים, והחיים זה להביא חיים חדשים לעולם. אפילו על קידושין, זמן להתחתן, לא זמן להתחתן, קידושין מחליט להתחתן. זה לא, זה לבנות בתים נאמנים בישראל. החלק של העונה, החלק של מה שקורה באמצע, החלק שוב נקרא, לא רק מזאת עונה כפשוטו, אלא בהפשטה, הזוגיות, הביחד, בין זה שהתחתנו, קראתנו ברית, קידושין, עד הרבה, המקום הזה של קריטת הברית, של האמונה, של הקשר המשותף, בצורה המופשטת שלו, השורשית שלו, היסודית שלו, הולך מצוין. דווקא בזמנים האלה, אולי, של היסח הדעת. והתכלית של הלידה, ודאי מחוברים, אבל כל הזוגיות הזאת שבאמצע, אולי זה פחות נוגע. אז דווקא כאן יש התבוננות מיוחדת מאוד, שהרב שומן חוזר נמצאת בכמה מקומות, שכשאני חושב על שלוש מצוות, אם אני איש ציבורי, אם אני איש של ארץ ישראלי ציבורי, אז אני מיד חושב על שלוש מצוות מצטוו ישראל כשנכנסו לארץ, מצוות הציבור, להעמיד להם מלך, להכרית זרעו של עמלק, ולבנות בית הבחירה, להילחם מלחמות משיח, שיעמוד מלך בדוד, להילחם מלחמות השם, וינצח, אז יבנה בית הבחירה.
וזה יש הקבלה בין המצוות האלה. זאת שלי, קידושין זה כמו עמדת מלך. כלה מכתירה את החתן, חתן דומה למלך, החתן מכתיר את הכלה, כלה נקראת מלכה. בית הבחירה הוא המקום של ברכת ההולדה בעם ישראל, רואים את זה בכמה מקומות, זה הבית המשותף, זה המקום שמשם יוצאת הברכה לכל העולם, החל לראש של הברכה של הבריאה ורבייה. אבל מה הקשר בין מצוות עונה למלחמת עמלק? יש משהו של מצוות עונה, בהפשטה שלה, בכל הקשר הזוגי, לא, זה אפילו בהפשטה, עוסקים כותבים את זה, גם לדבר נפה אחד אל השני, זה חלק ממצוות עונה. איך זה קשור למלחמת עמלק? אפשר מסביר את זה, מדבר על זה שיש עמלק, זה הספק. ושבין בני זוג, האמונה שלהם זה הקידוש, זה החטא התחתן. אבל יש כל מיני הפרעות, כל מיני מיניות, כל מיני ספקות. כן זה, זה לא זה. וכל פעם כל פעם במצוות עונה, ובמובן הכי רחב שלה, כל פעם שנותנים דעת אחד על השני, אחד על השנייה, אחת על השני, אז מוכרים את עמלק, מוכרים את מה שמפריע, מוכרים את מה שמאיים על הבית. במובן הזה, אני חושב כוונה, אם אנחנו נמצאים במלחמת עמלק, שיש מי שבא לקלקל ולהרוס, ויש את רשעי הרשעים, שהשם יאבד אותם, יימח שמם וזכרם, שמאיימים על בית ישראל, ויש יימח שמם קטנים, שמאיימים על בית ישראל הפרטי, פרטי כללי. הכל הוא בשם כל ישראל. וכל פעם שאני מתגבר על איזה מונע ומעכב, על איזה הפרעה, על איזה חדת, על איזה כעס, על איזה מילה לא במקום, על חוסר רגישות, אז אני עושה מלחמה, מלחמת עמלק. וכשאני עושה את זה בשם כל ישראל, אז באמת אני נותן תוקף. נותן כוח להכריע את אויבי ישראל. אם רוצים להגיד את זה, אמרנו, יותר חריף, יותר חזק, אז... אז יש דימוי מאוד מאוד חזק של חז"ל, שהקדוש, אמרנו, שהכל זה ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתה, שהקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל הם ארי ולוויה, ארי ולוויה נזקקים זה לזה, אוי לו למי שמטיל כסותו ביניהם. ואותו דבר, ככה כשהקדוש ברוך הוא בא לפדות את בניו, אז אוי לו למי שמאומות העולם שינסה להפריע. שיש ציור כזה שבו... כמה שאני מתעצם עם הלשם ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתה, אני חושב שבאמת מי שבא להפריע, הוא בא להפריע, אנחנו, הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את בניו. אנחנו נמצאים ברגעים האחרונים, והרבה אנשים קוראים דברים שהם כל כך מבהילים, הם כל כך מחוץ לכלים שלנו, שברור שזה שייך כבר כאלה תזוזות חזקות, ודאי, שהשם, כשהשם בא לגאול אותנו. ומי שמפריע כאן, הוא מטיל כסותו בין ארי ולוויה, וצריך לבטל את המציאות שלו לגמרי. ואותו דבר בין בני זוג בזמן הזה, עוד פעם, יש את המקום של הרצון, של ההגעה למקום, שם יש הסח הדעת, אבל לזכור כל הזמן שההסח הדעת הזה הוא במקום, הוא הסח דעת למעלה מטעם בדעת, למקום שבו הקשר הכי הכי עצמי, ולקבל כוח מהזיכרון הזה. ואת הכוח הזה שמקבלים להשתמש בו מאוד מאוד חזק בשוב, שבאותם זמנים שכן יש את הפניות ואת הקשב, את היכולת באמת שאני להתפנות מהגיוס, שאני לא בורח מהמערכה הביתה, אולי שהמערכה כעת היא בבית, אז להשתמש באותו תוקף של הבית, ואותו תוקף שוב, באופן מודע גם עם הכוונה הזאת, שבזה מוכרים את מי שמטיל את כסותו בין קודשא בריך הוא ושכינתה, בין האריה והלוויה, ובזה מוכרים את זכר עמלק, ומתכוננים בעזרת השם לבניין בית הבחירה, בשלמות, שם נעשה לפניך כמצוות רצונך, הבית של כל אחד, והבית של כולנו ביחד עם הקדוש ברוך הוא. אז עד כאן.